לכבות את השריפות, כתבה ריקי זקן. אל תשכחו לכבות את השריפות. העץ רגיש לאש, אש גורמת לו לבכות. גפרור קטן יכול להבעיר את ליבו. אפילו אם איתן הוא, אפילו אם הוא עץ גדול, יכול הוא לבעור מהר מאוד. אל תשכחו לקבות את השריפות. העץ יחף, פוחדו מקביעות החום. האשן מפריע לו לנשום. ועודנו רוצה לפרוח ולגדול, עודנו רוצה לתת פריו. ולהרשות לנו לנוח תחת זרועו. אל תשכחו לקבות את השריפות, העץ רגיש לאש מאוד.